שלום וברכה, ערב טוב. מדבר אבא לומד בישיבה אצלכם, נמצא בסערת רגשות. אני בימים האחרונים שומע כל מיני שמועות ביחד עם הראש. אני רוצה להגיד לך, אני בטלפון בדברים כאלה. אבל בקיצור, אני יכול להגיד לך דברים. בשבוע כל מיני תלונות ופניות בנושאים עליו, אני אומר לך תלונות שקיבלתי ואני אומר לך חד משמעית ממש. זה סתם דברים של אנשים שמחמיץ את הישיבה או אתה עומד בראשה. זה מה שאני יכול להגיד. כי הייתה איזו שיחה, סליחה שאני ככה, הייתה שיחה שהבנתי שהרב אמר שהיו כמה תלונות. אני אומר לך שבמשך השבועות האחרונים אנשים רשעים כל מיני דברים, ואני בדקתי כפי יכולתי, וזה סתם משמיצים או את שיבה או את הראש השיבה. זאת אומרת שהבן שלי במקום טוב.